בזמן שהחיים מתועדים בתמונות, סרטונים, סיפור החיים שלנו לעתים נשכח, כי זה קורה. Forever told, forever told, יוצר יומנים מודרכים שמאפשרים לשמר את הזיכרונות, התובנות והסיפורים של ההורים והסבים למען הדורות הבאים. נמצאת איתנו היום מאיה כץ, פרזנטורית המותג. בוקר טוב, מה נשמע? בוקר טוב, תודה רבה שאתם מארחים אותנו. תודה רבה שאת באת לזה. רגע, מה בעצם... צריכה להיות כאן ולספר על משהו שקרוב. זהו, תספרי מה הרעיון שעומד מאחורי... Forever told. Forever told. אז ככה, הסיפור ובעצם כל מה שעומד מאחורי Forever told הוא מתחיל ב-2024. בעיצומה של מלחמת חרבות ברזל. דניאל, שהוא המקים של המיזם המדהים הזה, הוא לוחם במילואים. רחוק מהבית כבר חודשים, ומה שקרה בזמן המלחמה שסבא שלו נפטר. ומאותו רגע דניאל מבין משהו שפשוט הורג אותו מבפנים, הוא לא יודע עליו כלום. כן, הם דיברו וישבו וצחקו והכל, אבל את השאלות העמוקות האלה, מי הוא היה, מה הוא חלם, מה הוא היה רוצה שהנכדים שלו ידעו, הוא לא יודע, והחברים שלו למילואים וגם עוד אנשים ששאל, שגם להם הסבים נפטרו, הייתה להם את אותה הרגשה, אותה חרטה שעכשיו כבר אין זמן, למה לא שאלתי כשהיה זמן? ומשם הכל התחיל. אז למה בעצם לא לשמר את זה, נגיד, בסרטונים? למה דווקא סיפור? כי, תראי, בינינו כמה פעמים כבר אנחנו מחליפים טלפונים, ואין אחסון, ולכת תמצאי עכשיו תמונה מלפני שנים בגלריה, והכל נאבד. פה בעצם דניאל ריכז בספר אחד את כל השאלות, שאלות שמכווינות גם לענות על הדברים החשובים, וממש ספר אחד שנשמר לדורי דורות, וגם יש משהו מאוד עוצמתי ומרגש, נכון. בכתב יד. ממש. חיים עם ההורים שלנו שנים, יושבים איתם לארוחות ושיחות, אבל כל השיחות נשארות על פני השטח, מה קרה בעבודה, ואיך עם הילדים, ומה יש היום בחדשות, אבל השאלות העמוקות, אמא, שתפי אותי בסיפור שלך, מה ייצב אותך? את עשית את זה? את עושה את זה, נכון? עם אמא שלך? היא לא סתם פרזנטורית פה במקרה, יש לה איזה עניין אישי בנושא הזה. אני בעצמי עשיתי את זה עם סבתא שלי, עדיין עושה. אנחנו יושבות כל יום. תגדל לחיים ארוכים. כן, ויש לנו זמן איכות, אנחנו יושבות, כותבות, היא מספרת לי, אני כותבת. מה שמעת או גילית עליה שלא ידעת? אז היא סיפרה לי שבגיל 18, ככה זה לא היה מקובל לבנות להוציא רישיון נהיגה, והיא נורא רצתה, ואבא שלה התנגד. אז מה שהיא עשתה, היא ביקשה ממנו קצת כסף לקנות תקליטים ודברים, והיא חסכה בעצמה, ובסוף היא הוציאה רישיון נהיגה לבד, עברה טסט ראשון, ובאה וסיפרה לו, תראה, עשיתי רישיון, והוא קיבל את זה. כל הכבוד. לא ידעת את זה ש... לא ידעתי. forever told. ובכללי גם שמעתי המון דברים מהילדות שלה, ושאלתי שאלות, שבוא נגיד, אם לא הספר, מי היה בכלל חושב לשאול את השאלות האלה? יש לך שאלה לדוגמה? בטח, קודם כל, כל הספר, וואו. יש המון שאלות, מכווינות. עכשיו אני רואה איך מסודר. תביא לי לראות רגע. הנה, יש פה שאלות. נראה גם למצלמה. זה לא סתם. הנה, לא רואים. קודם כל יש כל הספרים גם לאמא, לאבא, סבא, סבתא, זה ספציפית יומן לאמא. כי זה ורוד. לצורך העניין, מה הדבר הכי חשוב שלמדת על עצמך? עם השנים. לאו דווקא מתוך הצלחה, אלא מתוך טעות או קושי. יפה. אתם יכולים להסתכל. אני יודעת מה אמא שלי הייתה עונה. הנה, את חשבתי שאת, כשנקלטתי איתה, חשבתי שאת טעות, ואני הצלחה גדולה. את הצלחה? אני הצלחה. ככה אמא שלך אומרת. בטח שהיא אומרת, אמא שלי אומרת. היא תמיד צודקת, אמא שלך. אם אחד, אמא שלך היה שואל אותך, מה הסוד לאושר, מה היית עונה להם? יפה, זה הספר שאת צריכה לעשות לאמא. קדימה, אמא, שתפי אותי בסיפור שלך. שאלות שנוגעות בכל פרקי החיים. הורות, אהבה, טעויות שהם עשו, אתגרים שהיו להם, וגם מה הם למדו מהם. הנה, מה הפריע אותך בילדות? איך התמודדת עם זה? מתי הרגשת גאה בעצמך בפעם הראשונה? מאוד יפה. הורות. יש גם על אבא. נכון. יש לאבא, לסבא. וואי, איזה יופי, סבתא. אני עשיתי את זה גם עם הבן זוג שלי. כן? שיש לאהוב אותך. מה, בן זוג זה מעניין. כל הסיבות שיש לאהוב אותך. ומצאת מה, למה לאהוב אותו? מצאתי, שאלתי אותו מה, מתי התאהבת, יש פה שם שאלה, מתי התאהבת בי בפעם הראשונה. גם אנחנו, כל היום בערב, אנחנו בטלפונים. איך אנחנו, אנשים השתגעו בבית, רוצים את זה, מה עושים? יאללה, קדימה. אז עכשיו זה גם בלי לחכות למשלוח, יש את זה בכל הסניפים, בסטימצקי ובצומת ספרים. וואו, יפה. אפשר לקנות, הכל גם במחיר מונגש לכולם. וכמובן, באתר, forevertold.co.il. סגרנו. וגם צריך להגיד שזה לוחם, שזה מיזם של לוחם. אז אנחנו בעד לעזור ללוחמים שלנו, אז קדימה. הסיפור עצמו, אנחנו לא באים למכור פה כלום, זה באמת... הסיפור שלכם. זה באמת... נכון, זה הסיפור של כל אחד. אני בעצמי יכולה להגיד שאני עשיתי את זה, וזה פשוט דבר מדהים ומרגש. קנינו. תודה רבה. תודה שבאת לספר לנו על זה.